מגפה, בליל החורף, כתבה ריקי זקן. מגפה ירדה העירה, והעיר ריקה, אין איש חוצה. קצת עצוב שהרחוב כעת כזה ריק. כולם פוחדים להידבק, צריך בבית להתבודד, במגפה להיאבק. כי אין ברירה אחרת, המגפה מסוכנת. סגרו את הים בכל העולם, המרחק קיים בין כולם. אבל אני מבין שיש מישהו שאני אוהב, כי רק עליו עכשיו אני חושב. מתי שוב נרד סתם ככה העירה, ואולי מהגשם מעט נרטב. נשיר יחד את השיר שאתה אוהב, ותנגן עם אבנים טובות שאספת, ותיתן לי את טרובן שמצאת, ותספר לי מקרוב איך הצלחת. להיות קרוב גם ממרחק. כשהמרחב המוגן נפתח בלב, אתה לומד להתקרב. תספר לי מרחוק איך הצלחת. ובבית נעים וטוב עליך לחשוב. כי אין ברירה אחרת, תזכור שהמגפה בסוף נגמרת. ביי ביי. תודה, ביי ביי.